שם טל, פעמיים טל הרשקוביץ, אם אני לא טועה גם מירקו שוחק בשתי דקות. גררה, טוליה עולה למעלה, מפציץ יפה מאוד את השער, זה השלישי שלו. כן, מה שרצינו במחצית הראשונה לראות מבוטוליה, קצת יותר עבודה, קצת יותר אקטיביות, ראינו שעל תחילת המחצית הוא זורק כבר פעמיים שלוש לשער. בהחלט נחוץ להפועל ראשון בשביל לנצח את המשחק הזה. אברמוביץ', קצר לווייסלר, סאריץ', ילניץ'. הרצליה מנסה לפרוץ מהפינות, ילניץ' עם הרבה סבלנות, אבל מאבד את הכדור הזה עם צעדים. ראשון ממהרת קדימה, אבל מתבקשת שם לחדש את המשחק שוב. כן, במקרה הזה השופט היה שדן הוציא את הכדור לא מהמקום הנכון, ושזה נתן יתרון לקבוצה שלו, ולכן הוא בחר לשרוק. במידה ודן היה מוציא ממקום אחר, אבל זה לא היה נותן יתרון, השופט היה יכול לבחור בשיקול דעת ולא לשרוק. גררה, אוטוליה, הרבה יותר דינמי מהמחצית הראשונה, כהן בא, וכהן מחפש את הקצר ומוציא רק את גילי יעקב. כן, גילי יעקב נושא פה סגירה מאוד יפה, זה היה אבישי, אני חושב שעלה לזרוק במקרה הזה, שחקן פינה מנוסה, ועדיין גיל סגר לו את הקצר בצורה נהדרת. אברמוביץ', ילניץ', הרצליה פשוט מושכת את הפועל ראשון החוצה, מנסה לפתוח את ההגנה שלה. כדור הזה למריו סאריץ', נותן שם גליץ' קטן, אין שריקה לצעדים, חייבת לבוא זריקה, ואיזה שער, עם כל כך הרבה עוצמה בזריקה הזו, אם אני לא טועה, זה עמית וייסלר. כן, זיהה שיש יד לפסיבי, החליט שהוא הולך עד הסוף, ולמרות שהשוער היה שם, נעזר בקורה של השער ומכניע אותו. זה מצב שמאוד מתסכל קבוצות, מגיעות למצב שבו השופטים מרימים יד לפסיבי, יש יתרון להגנה, ועדיין קבוצת ההתקפה מצליחה להפקיע גול. מיימון הולך על הפינה הרחוקה, פוגש את העמוד. עמית פרצת עכשיו ומוביל אותה תומר טואג. שמונה דקות במחצית השנייה. היתרון של הפועל ראשון מחזיק מעמד בקושי. רק שער אחד לאדומים. אני חושב שהשינוי המרכזי שאנחנו רואים פה הוא שההתקפה של הרצליה מתחילה לעבוד. מגיעים למצבי זריקה שנוחים להם, מפקיעים את הגולים, וזה מה שלא היה לנו במחצה הראשונה. וואו! זו הגנה מלאת תשוקה. כן, השופטים זיהו במקרה הזה שמריו וגיא הסתבכו אחד בתוך השני, לא הייתה פה כוונה לפגוע או לפצוע יותר נכון, ולכן הם הביאו שיקול דעת ולא נתנו אחר כך. הרצליה מחדשת משחק, לינגן במרכז, זה איש שמרכז את המשחק של הכחולים מהרצליה. עצמן, שריץ', הכחול ראשון עובדת, ממשיכה להיות אגרסיבית, ממשיכה לעשות הרבה מאוד עבירות, לפחות בעניין הזה היא שומרת על יציבות. עוד עבירה, עבירות לטובת ההגנה. קל מדי להנס. כן, אבל הנס עד עכשיו לא יצא לו לעצור יותר מכדור אחד שניים, הוא צריך את זה בשביל להיכנס חזרה למשחק. גררה, הפועל ראשון הולכת עם גיא כהן, איזה שער נהדר לגיא כהן. יופי של הנעת כדור, עידן מזהה שיש לו שם יתרון של שניים על אחד, מעדיף את המסירה על פני הזריקה, וגיא עולה ונותן יופי של כדור לחיבור. כמעט שליש מחצית מאחורינו, 13-11 הפועל. ילניץ', השחקן שמרפה לזרוק לשער, נראה שהוא יודע למה, מסדר כאן סופר אסיסט לפרטווג.
כן, מה שתומר עושה כאן זה שהוא מחכה עם הכדור ביד עד שהשוער חייב ללכת איתו, ואז תוך כדי הירידה למטה, רגע לפני שפוגע ברצפה, זורק את הכדור מעל הראש של האנס. משחק עם הפרש שער אחד. לא יכולנו לבקש יותר. בהחלט. עוד הזדמנות אחת והמהירות משתלמת לגררה. כן, גררה בשקט בשקט, תופס פיקוד על ההתקפה של הפועל ראשון. במקרה הזה לוקח יופי של כדור חוזר. לינגרן. המשחק הזה יגיע להכרעה בשניות האחרונות, זה להיות מאוד מאוד מעניין, וגול נהדר של ילניץ'. לפני דקה אמרתי שלא אחד שמרבה לזרוק, הוא שמע כנראה. כן, כן, בהחלט, לקח את התחה, אמר, לא מרבה לזרוק? אני אראה לו מה זה. והקרואטי שם את השכדור השני שלו במשחק ברשת. שער שדה ראשון, הקודם היה משיבת המטרים, 14-13. כן, הרצליה מבחינתה עושה את העבודה, היא מתסכלת את הפועל ראשון בכך שהיא לא נותנת לה לפתוח פער, וידוע שכשהמשחק נהיה צמוד, אז העצבים יתחילו להיראות. מימון. גררה. עכשיו בא גיא כהן. אופי של עדיפה של גיל. קורא נכון מאוד את המהלך. אנחנו רואים פה איזשהו שינוי במאזן כוחות. אם עד עכשיו הנס עצר את כל הכדורים, עכשיו אנחנו רואים שגיל חזק מאוד במשחק. הנס התקשה לקחת את שתי הזריקות האחרונות, ובקצב הזה הרצליות יעלו ליתרון. כן, ועדיין בהם פער של 4 עצירות, 13 עצירות להנס, 9 לגיל יעקב. כן, השופטים בוחרים לא לתת פה יתרון. יכול להיות שהם זיהו שמריו סאריץ' עשה צעדים, ובגלל זה הם לא נתנו את היתרון. ילניץ' עולה מעל כולם, אנץ בעצירה גדולה, נוספת לאוסף שלו. כן, עצירה חשובה מאוד של אנץ. עכשיו המתפרד של הפועל ראשון, זו יכולה להיות תגובה ראויה, גיא כהן, מכניס את בוטוליה. גררה מחכה לכדור, בוטוליה הולך אל הפינה, מחכה עוד רגע אחד שאודונובסקי נותן לו בחזרה. הנה גררה, מימון, הנעת כדור טובה, מהירה של הפועל ראשון לציון. הוא הרבה ביטח במשחק של גררה, ויש לו את עידן מימון. שמשלים את המעלה. כן, בדיוק כמו שאמרת, גררה מתחיל פה את כל התנועה, מושך איתו שחקן, ואז המגן חייב להחליט למי הוא הולך, לעידן או לפינה, במקרה הזה נשאר עם הפינה, ועידן לבד לגמרי. הכל מתחיל מעבודה יפה מאוד של המרכז. הכל ראשון מנסה לעשות הכל בכדי לנער מעליה את בני הרצליה. כן, הרצליה עקשנים, לא מוכנים לוותר כל כך מהר. ראינו שהכניסה שלהם למחצית נעשתה בצורה טובה. ילניץ' לפנימה, וקסמן. הנה המתפרצת של הפועל ראשון, גיא כהן יכול לסיים את זה כמו שהוא יודע. הפועל ראשון רץ הידר ל-16-13, כהן דברים שלושה שערים. כן, לא ראינו הרבה שערים במתפרצת, אבל כשהם מגיעים סופר חשובים, הפרש של שלושה שערים הוא כבר הפרש משמעותי, שהרצליה צריכה להתחיל לחשוב איך היא חוזרת ממנו. בדיוק מה שדיברנו עליו, ההצלחה של הרצליה בהתקפה נתקעה בשתי התקפות האחרונות, פועל ראשון מענישה. ממש כאן לידינו המשקיף מנהל דיון מעמיק עם בן אינגל, המאמן של בני הרצליה, והכדור הזה יש לנו זכותה של... לא? לא, יש לנו פנדל, יש לנו פנדל שאירן הגיע למצב זריקה טוב, שופטים החליטו שנעשתה עליו עבירה ושבגלל זה הוא החטיא. נכון, שוב ראינו מה מסוגל לעשות בויאן ליבסיץ' הבוסני בשערה של הפועל ראשון לציון, ועכשיו הוא ינסה לעצור את ילני שכבר הכניע אותו בינתיים בפנדל היחיד של בני הרצליה במשחק. גם הפעם זה קורה, השלישי של ילניץ', 16-14. ממש
באמצע הדרך במחצית השנייה. כן, מה שמעניין אותי עכשיו זה לראות האם הרצליה תעשה את ההתאמה ותזהה שיובל גררה הולך חזק מאוד ימינה, האם היא תנסה לעצור את זה ובכך לעצור את ההתקפה של הפועל ראשון. תכף נראה. מימון מכניס כדור ענק, איזה יופי של אסיס, ושי הרשקוביץ כובש את השער הראשון שלו. כן, התקפה נהדרת של עידן בשילוב של שי הרשקוביץ שיורד בדיוק בזמן מתחת למגן שיוצא לעידן. הרצליה זה קבוצה שבנויה על ההגנה, אם הפועל ראשון תמשיך לרוץ ולייצר הרבה גול מאל הרצליה מאוד מאוד קשה לחזור למשחק הזה. סריץ', סריץ' הולך בכוח, ראשון מצופפת נכון את ההגנה, מלווה את סריץ' לאורך הניסיון הזה שלו. 14 דקות לסיום, ים של זמן, שלושה שערים, זה היתרון של הפועל ראשון. אבל מה שקורה זה שבני הרצליה פשוט לא מצליחה למחוק את היתרון הזה. כן, ושוב פעם אנחנו רואים ששחקנים של הרצליה לא משחררים כדור, מקבלים את הפאול ובעצם מעכבים את ההתקפה, במקרה הזה זה אירן אברמוביץ'. יד לפסיבי, כדור הולך פנימה ואברמוביץ' מקבל שם ביקור על הפרקט. כן, כן, חיבוק דוב מבויאן בוטוליה, לא בטוח ששחקנים יותר מדי נהנים מזה. בוטוליה בחור יצוק, גם טיצה שזורק את השמאלית הזו, אבל נאתר פעם נוספת עם 15 עצירות לבויאן לובסיץ'. בוטוליה שם את זה בפנים, 18-14, שוב יתרון פנטסטי להפועל ראשון. בוטוליה בא בטריילר עם הרבה מאוד כוח, קשה מאוד לעצור שחקן כזה, וגיל יעקב כמעט ולא הייתה כדור. אנחנו נמצאים בנקודה מאוד חשובה במשחק, אם הרצליה לא ישכילו להעט את הקצב של הפועל ראשון. הנה, רק אמרנו. שמע אותך בני אינגל, אודי, ובני אינגל מבקש טיימאוט. הוא מרגיש שהמשחק הזה עלול לברוח לו, ראשון נמצאת במומנטום בכלל לא רע, ומבחינת הסקור היא הרבה יותר עשירה בו מאשר במחצית הראשונה. כן, אנחנו רואים משחק התקפי הרבה יותר טוב, הרבה יותר תנועה בהתקפה, וכן, כנראה ששר עשה עבודה יפה במחצית, ניתח את החולשות של הקבוצה שלו, נראה מה יהיה אחר פסק זמן. הרצליה חוזרים מהפסק זמן עם תרגיל מוכן ועושה את כל ההבדל. ועוד איך מוכן. סריש עם שני שערים ועם טעות עכשיו. קורה את זה כל כך נכון. מימון מבקש כדור, בוטוליה מחכה ויש שם אווירה. כן, היה יכול להיות פה מהלך של שני גולים, עצירה של הרצליה וישר גול בצד השני, אבל במקרה הזה יובל גררה עשה עבודה מאוד יפה, צפה את המסירה של מריו סריש. גררה, בוטוליה, הולך על הזריקה הזו עם הטיה אחת, אבל מאבד כדור. כן, בוטוליה בגלל ההטיה היה צריך להוסיף צעד, ובסך הכל ארבעה צעדים שזה לא עובד בכדור. אפשר לשמוע פה מהצד את אבישי. אבישי שמאלה שכמעט לא ראינו אותו במחצית השנייה. כן, נותן פה הנחיות לשי הרשקוביץ בדיוק איך הוא צריך לנסות לשמור פה. הפועל ראשון רוצה לעצור את ההתקפה הזו, לחזור ליתרון של ארבעה שערים. ילניץ' רוצה למחוק כאן עוד שער אחד של הפועל ראשון. גיא כהן מורחק לשתי דקות. כן, יש פה הרחקה של גיא על עבירה שהוא עשה לילניץ'. במקרה הזה הוא ליווה אותו, אבל תוך כדי הגיע למצב שילניץ' לפניו, שופטים ראו בכך מספיק בשביל להרחיק. עכשיו ההזדמנות של הנס לחזור חזק משחק, עצירה שתיים פה, יהיה קשה מאוד להרצל את זה. הרצליה מצמצמת את הפער לשניים, יופי של גול של מילוש טיצה. טיצה כבש פעם אחת במחצית הראשונה,
מעלה עכשיו את מאזנה של בני הרצליה ל-16 שערים. אנחנו נכנסים על 10 הדקות האחרונות של המשחק הצמוד המותח הזה כאן באולם השני. שרק נשאר ככה. אנחנו רואים את אבישי חוזר לעמדת הפינה. מיימון. מיימון ביום סגרירי למדי עם שלושה שערים. קוליה מתקשה לעמוד שם מול הגובה גם של וקסמן, גם של ילניץ'. שני התרנים מקים שנית. עכשיו הפקטור הכי חשוב בהתקפה של הפועל ראשון נעצר. עכשיו איזו תהיה הרחקה לשתי דקות. והרצליה עם שחקן אחד פחות. כן, אנחנו מזהים שבוטוליה נוטה לעצמו נוטיב. סאריץ' בחוץ. נכנס לזריקה וסאריץ' שם לו יד על היד הזורקת ומנש. פנדל פגע בגיל, אבל לא מספיק בשביל שיעצר. שוויון כוחות כרגע, 5-5. לינגרן, הצליה באה מהפינות, שער יפהפה לתואג. אם זיהינו קודם שהשמאליים ביד התקשו מול אנס, אז הימני ביד כרגע עושה לו בית ספר. בואן בוטוליה עם 5 שערים בינתיים, 2 מקו העונשין. והיתרון שוב פשוט הרצליה נצמדת, נדבקת להפועל ראשון. כן, הם צריכים עכשיו סטופ אחד או שניים. אם יצליחו גם לייצר התקפה מהירה, אז בכלל טוב. בוטוליה, אולי הגיע תיאבון לבוטוליה. גיל יעקב בהצגרה נהדרת כפולה. איזה מהלך נפלא לגיל יעקב. 10 עצירות שוער. שוער מנוסה שמבין שהקבוצה שלו צריכה אותו ובא בזמן לעבודה. שני השוערים היום באמת עם הצגרה מאוד מאוד משכנעת. כן, אנחנו שומעים שבני המאמן של הרצליה דורש קודם כל כדור חוזר, רק אחר כך ירידה עלייה מעבר. ילניץ' מספק את הסחורה במחצית השנייה. אותו כדור מהיר פעם נוספת. שער אחד בלבד. הפועל ראשון נזכיר כבר הייתה ביתרון 4 שערים. ואנחנו רואים את אבישי סמולר על הפרקט. כן, מה שדיברנו על ההתקפה הלוחצת והתוקפנית של הפועל ראשון נעלמה בהתקפה הזאת של הרצליה. פסק זמן של סער פרנקל. פעם אחת בני אינגל לקח טיימאוט וזה עצר את הריצה המשוגעת של הפועל ראשון. ועכשיו מה שסער פרנקל ינסה לעצור זה לחדש את אותה הריצה. כן, משיב לו כגמולו. הפועל ראשון חוזרת נהדר מהטיימאוט הזה עם השער הזה. כן, אם אני צריך לנחש עכשיו בשמונה דקות האחרונות, אנחנו נראה הרבה מאוד עידן מימון. ככה זה קורה בהפועל ראשון. עידן, יש את הניסיון ויש לו את השקט ברגעים הללו. מי שיודע להתעלות במאני טיים ולנטרל את המזג המתפרץ. כן, תמיד יש לו עוד רמה אחת לעלות שמגיע לדעות האחרונות שלו במשחק. מה שהניסיון עושה לשחקן הזה זה פשוט מדהים. הנה אברמוביץ', הצירה נהדרת שם הפעם של פישלוביץ'. בשערה של הפועל ראשון, גם הוא בחגיגה הזו. ומעבר השני, צ'ודונובסקי. ותראו מה שפסק זמן עושה. הפרש אחד צומח לשלוש בשניות. זה מדהים, בינתיים פסקי הזמן לאורך המשחק הזה עושים את שלהם. עוצרים מומנטום, מחדשים מומנטום. כן, עבודה יפה של המאמנים, של סער ושל בני. עכשיו אנחנו צריכים לראות שאיזושהי התעלות מצד בני אינגל לנסות לנתב את הקבוצה שלו חזרה לתוך המשחק. 7 דקות לסיום, מעט פחות. ילניץ', אחד הבולטים במחצית השנייה בבני הרצליה. סאריץ', ילניץ' מקבל בחזרה, מנסה לקחת זריקה שם תחת לחץ. כן, ראינו את השוער שם, את ניב, עומד נכון, סוגר לו את הפינה הקצרה. מזכיר מושיקו אלימלך שוחרר לנס ציונה. הולך לשחק אצל גלעד מאור,
ניב פישלוביץ מספק כאן עצירה שנייה. גם עצירה, גם הכדור חוזר נלקח בתוך הרחבה, הרצליה יוצאת מהתקפה הזאת ללא שום דבר. והכדור הולך בקלי קלות, אסיסט של מיימון, וגידי שירי עם שער ראשון, קובע כאן יתרון 22-18, שיש דקות לסיום המשחק במחזור ה-12 בליגת ווינר בכדוריד. כן, שער מאוד חשוב של גידי שירי, הוא לא מתרגש מהמעמד, עולה 6 דקות לסוף ומעלה את הפועל ראשון ל-4 הפרש. סאריץ' חוזר אליו, יש עבירה של אבישר סמולר והוא מורחק לשתי דקות. עשה את העבירה הזו על עמית וייסלר. כן, מה שהשופטים זיהו זה במקום רק ללפף אותו, הוא גם מוסיף לו איזה משיכה קטנה לרצפה. ללפף זה טוב. כן. יש הרבה טענות לספסל של בני הרצליה כאן על השופטים, טוענים שהם מקפחים את הקבוצה שלהם. אני לא בטוח, שיפוט בסך הכל לא רע בכלל. שער נהדר עם עמית וייסלר, זה השער השני שלו, כן, השחקן של הבני עבירה. אני חייב להגיד שאני מאוד רגיש לאירועים כאלה, כמו לשים רגל לשחקן שעולה לזרוק מהפינה, ואני שמח מאוד, שהשופט בקבוצה חכה, בוודאי. סשה הוא לא שחקן מלוכלך, אבל במקרה הזה עשה משהו שמאוד סיכן את הזורק, וטוב השופטים זיהו את זה. שישה שחקנים הורחקו היום בהפועל ראשון. טל הרשקוביץ הורחק פעמיים, כל השאר, שודונובסקי, כהן, סמולר, מיימון ויותם טל, כל אחד הורחק פעם אחת לשתי דקות, ואנחנו נכנסים אל תוך 5 הדקות האחרונות. הזמן של הרצליה בפיגור 3 שערים הולך ואוזל. איבוד כדור של עידן, עכשיו הרצליה חייבים התקפה עד הגול. ההזדמנות של הרצליה להיכנס למשחק בחזרה, וזה מה שעושה פעם נוספת עמית וייסלר. כן, כמו שראינו קודם, עמית עולה בהרבה ביטחון, זורק למעלה, שוער לא יכול לקחת, וראינו פה חילוף מנצח של בני שהוציא את ערן, וקיבל מהפינה שלו 2 גולים רצופים. מרשים, דיברת על יכולת ניהול המשחק של שני המאמנים, היכולת לזהות שחקנים בשלבים מסוימים. כל אחד מספק את הפתרון לסיטואציה אחרת במגרש, וזה עובד נהדר. ועצירה אחת, זה מה שצריכה עכשיו בני הרצליה בכדי להכניס אותנו במתח אל הדקות האחרונות. זריקה שם קשה של גיא כהן, הפועל ראשון עם שחקן אחד פחות לעוד משהו כמו חצי דקה. מיימון נותן כדור לבוטוליה, נשרקת עבירה, הכדור הזה נשאר של הפועל ראשון, השעון רץ, פחות מ-4 דקות לסיום. כן, אנחנו רואים שהשחקנים מנסים לסמן לשופט שעושים עליהם איזושהי עבירה קצת יותר חרפה, השופטים לא קונים את זה. גול חשוב, חשוב של בוטוליה, עוזר לקבוצה שלו אולי שער מנצח, אולי שער מנצח, 23-20, בוטוליה עם 6 שערים במשחק, ועכשיו זה מתחמם. כן, השופטים פה נותנים הרחקה לבואן בוטוליה על עבירה שהייתה מאוד גבולית. הם נמצאים קרוב לאירוע והם בחרו להרחיק אותו. מה שאמרו, אמרו בספסל של בני הרצליה לשופטים, אומרים אותו דבר בצד השני. סימן שהשופטים היום באמת מספקים את הסחורה כמו שצריך מבחינתנו. כן, שיפוט מאוזן. שופטים אותו דבר לשני הצדים. שני הצדים מתוסכלים, זאת אומרת ששופטים אותו דבר לשני הצדים. האם זה נותן סיכוי לבני הרצליה לחזור למשחק? כן, יש לנו שוב פעם רק 4 שחקני שדה של הפועל ראשון. עבירה על סאריץ'. עכשיו כל שריקה של השופטים, אנחנו נשמע התדיינות של הספסלים. אנחנו סומכים עליהם שיסיימו את המשחק הזה בשלום. הנה בא כדור נהדר עם יד שמאל. טיצה, כמה זמן לא ראינו אותו. שער שלישי לסרבי, 23-21. האם ההגנה של בני הרצליה תעשה עכשיו את העצירה שהיא כל כך צריכה? הקהל של הפועל ראשון רדום. כן, הרצליה חייבת פה לייצר לעצמה מומנטום, 2-3 גולים ברצף, היא לא תצליח לעבוד לפי החלפת שערים, גול לפה, גול לפה. סמולר, שירי, מיימון. ננסה להרוויח זמן, 2.5 דקות לסיום.
כבר אמרנו שעידן מימון ייקח עליו, וזה בדיוק מה שהוא עושה, רק שבמקרה הזה גיל יעקב נמצא במקום. פועל ראשון רוצה בינתיים לשמור על המקום השלישי ולהגדיל את הפער מבני הרצליה. עומד נכון לעכשיו על 4 נקודות, יכולה להגדיל אותו היום ל-5, והכי חשוב מבחינתה להתקרב מרחק נקודה עם מכבי תל אביב ומכבי ראשון. השתיים עוד צריכות לשחק במחזור הזה. כן, הפועל ראשון עוד לא הספיקו לעשות את החילופי הגנה התקפה שלהם. ילניץ', סאריץ', הרצליה צריכה שער מהיר. הכדור של טיץ על הפינה, הצירה נהדרת שם של פיש. ניסיון התחכמות של וייסלר, לא עבד, אבל למזלו הקבוצה, הכדור חוזר לקבוצה שלו. סאריץ', הנה ההזדמנות של בני הרצליה, יש שם שריקה. שריקה של דריכה על הקו של השחקן פינה. כאן היה קשה לראות את זה. בהחלט קשה לראות, אבל השופט קו נמצא שם באזור, הוא מזהה שם דריכה על הקו. כבר אמרנו שהשיפוט בסך הכל שיפוט טוב, עוד דקה אחת ועשר שניות עד לסיום המשחק הזה. הפועל ראשון יכולה לעשות סוף למשחק בהתקפה הזו. בהחלט, הפרש 3, במצב כזה נגמור את הסיפור. גררה. הפועל ראשון צריכה שער, מיימון בא ומיימון נעצר אצל דיל יעקב. הנה סאריץ'. הגנה מצוינת של הפועל ראשון לציון, גררה במתפרצת, ובוטוליה סוגר את העניינים פה, שער שני לפועל בוטוליה, 24-21, בני הרצליה תפסיד את המשחק הזה, והפועל ראשון בינתיים עם סוויפ עונתי על בני הרצליה. כן, ראינו פה עבודה מאוד מאוד יפה של אבישי בהגנה, יורד שם לגליץ' ממש בשביל לקחת את הכדור ומייצר גם גול מתפרצת צד שני, זה דברים שמכריעים משחקים. הרצליה בסך הכל עשו עבודה מאוד יפה במשחק הזה, נשארו צמודים, אבל בשום שלב לא הצליחו לאיים על היתרון של הפועל ראשון. עידן מימון, הפועל ראשון, תנעל את הניצחון העשירי של העונה עם השער הזה. 26-21. כן, ראינו פה יופי של משחק, יופי של חזרה מהפגרה, שתי הקבוצות נתנו את כל כולן, השוערים, בעיקר במחצית הראשונה נתנו את הטון. אבל במחצית השנייה ראינו כבר התקפות שחזרו לעבוד. טוב, לדעתי יש טעות, זו לא הרצאה נכונה. 25-21 להפועל ראשון לציון, השעון כאן של לוח התוצאות כאן קפץ באולם. אודי, בסך הכל מחצית שנייה